התחנה הבאה בבית הקד הרועים. הדרך, הדרכים בעמק הזה, חוצות אותו על שוליו. מדובר בעמק חקלאי, שימו לב, כולו אדמת טררוסה שיורדת מהערים, כולו פשוט גן עדן לחקלאים. חבל לבזבז את השטחים כאן, אבל צריכים דרכים, לכן את הדרכים עושים למרגלות ההרים, למרגלות הרכסים. הרכס מצפון, רכס בורקין, יעבד, כופירת לכיוון גנים. הרכס הדרומי מאזור מבודותן, כן, ערבה, מירקה, קבטיה. הרכסים הללו למרגלותיהם היו הדרכים שעברו וחצו כאן את העמק. כמובן שיכול להיות שבמרכז, בכל אופן, אי אפשר לעשות דרכים כאילו שלא חוצה אותם איזשהו דורך רוחב כלשהי, אז יש דרכים יותר מקבילות למרכז שחוצות את העמק לפתחים שלו. אלה פתחים אנחנו מדברים. פתח אחד אמרנו הצפוני, מזרחי, דרך הגנים, כיום ג'נין. יש שם עוד איזשהו סעיף של ואדי חסן לכיוון ימון, שגם הוא מתחבר לעמק ישראל, עליו נדבר בתחנה הבאה. בצד הדרומי, בצד הצפון מערבי, משם יורדים לכיוון, לכיוון דרך הים, דרך C1, ככה היא נקראת במחקר, דרך הים, עוברת למעשה על בסיס נחל חדרה. דרך נוספת ראשית שמגיעה, מגיעה מכיוון צפון, מכיוון דרום מערב, באזור הכפר ערבה. היא ממשיכה לכיוון כללי, מה שאנחנו היום מכירים, הכביש שמוביל לכיוון חומש, סנור וכולו. ופתח נוסף או כניסה נוספת, דרך נוספת שהגיעה, הגיעה מכיוון אזור קבטיה ונכנסה אל העמק. למה הסברתי על הדרכים האלה? כי הם יעזרו לנו בהמשך להבין חלק מההתרחשויות שהתרחשו כאן בעמק. לגבי עמק דותן, כיום אנחנו קוראים לו עמק דותן. למה עמק דותן? כי תל דותן, שאליו נגיע בסוף, שנמצא, אם אתם רואים מולנו את הגבעה עם האנטנה מימין לה, ומאחורי אנחנו רואים שאריות של איזושהי גבעה קטנה, זה למעשה חלק מתל דותן, שאליו נגיע בהמשך. בגלל דותן, אז אנחנו נתנו פה לשם, לעמק את השם עמק דותן. הציונים. הציונים, כן. בהמשך, אנחנו באמת נדבר קצת גם על ההיסטוריה של העמק, אבל לפני זה נקדים קצת את המאוחר ונדבר על התל עצמו שאנחנו יושבים בו. חפר המקראית. חפר היא לא רק חפר מבחינת עיר, אלא היא גם נחלה. אנחנו קוראים על נחלת חפר, כן, בנות צלופחד, ולכן אנחנו יודעים שחפר זה איזשהו ארץ חפר. אנחנו יודעים גם כן מהנציבות השלישית של שלמה, כן, בן חסד בערובות, לא כל ארץ חפר, נכון? זאת אומרת שיש ארץ חפר, נחלת חפר. חפר זה לא סתם עיר, זה איזשהו שטח ונחלה. איכן נמצאת חפר, איכן נמצאת נחלת חפר? אכן היה במחקר ויכוח גדול לכאן היה. אני לא יכול, לא אסכם לכם כאן את כל המחקר, אבל די אם נאמר שרוב המחקר נטה לחפש את חפר דווקא באזור השרון. למה שרון? כל מיני טעמים, בעיקר בגלל הנושא של ערובות, בגלל הנושא של הקרבה לחבלי ארץ נוספים שהוזכרו בחסד יחד עם בנחלה של בן חסד, ולכן חפר חיפשו אותה באזור השרון. אחד ההצעות הזיהוי הכי שהתקבלו באותו תקופה במחקר הייתה תל אפשר שנמצאת באזור השרון, ולכן המקום קיבל את העיר חפר וסביבתה את עמק חפר. בעקבות הזיהוי של חפר שם גם ערובות בתל אסור, כן, נרבתה, ולכן גם המקום לאזור שם נקרא שם אזור נרבתה, נחל נרבתה וכן הלאה והלאה, וככה הונצח השם באזור שם למטה, יישובי עמק חפר וחפר. אבל ברוך השם ב-67 זכינו לשחרר חלקי מולדת נוספים, ובשנות ה-80, לקראת סוף שנות ה-90, ראשית שנות ה-80, מתחיל אדם זרטל לעשות כאן סקר גדול, סקר הר המנשה. הפרופסור אדם זרטל יוצא כארכיאולוג, כן, איש קיבוץ השומר הצעיר. התנ״ך עבורו לא ספר דת, לא ספר קדוש, אין איזשהו משהו שכל מה שכתוב בתנ״ך באמת הוא אכן כזה, אבל מצד שני יוצא עם היגיון בריא של ארכיאולוג. ארכיאולוג חופר או סוקר שטח, מוצא בו ממצאים, צריך להסביר את הממצאים הללו. להסביר ממצאים ארכיאולוגיים צריכים להיעזר בהיסטוריה, בידיעות ממקורות נוספים, כתובים, אחרים וכאלו.
ומאחר והמקרא הוא אחד מאותם ספרי, נקרא לזה במקרה שלו היסטוריה, שמספרים איזשהו מסורת, אז למה לא לחפש ולהגיד, רגע, אם יש לי ממצא, הממצא הזה מתאים למה שמסופר במקרא, אז אם הוא מתאים, הוא מסתדר, אז זה זה. אין טעם הפוך להגיד, לא, קודם כל זה לא זה, ועכשיו ננסה לאנוס את הממצאים. וככה התחיל אדם זרטל, וגילה שהוא פשוט מצא את התנ"ך כמעט במלואו. עכשיו שימו לב, אני אומר במלואו, הרבה פעמים אני בוגר ישיבה, כן, עם כיפה על הראש, מיד כולם חושבים, מצא מה שאתה תנ"ך, רבותיי, זה עדיין קיבוץ השומר הצעיר, זה עדיין זה, זאת אומרת, הוא מוצא באמת את התנ"ך, לא בסגנון של התנ"ך, אז תנ"ך הוא לא ספר היסטוריה, המקרא לא מספר לנו ספר היסטוריה, הוא מספר לנו מקרים שצריכים להישמע לנו בקולקטיב הלאומי, לכל מיני מטרות שונות, לא לספר לנו בדיוק ממש, ולכן יש תהליכים, דברים שמסופרים במקרא נעשו בתהליכים, אנחנו קוראים אותם כאיזה סיפור, אופס, וחושבים שהכל. למשל ההבדל בין ספר יהושע לספר שופטים בכיבוש הארץ, אנחנו רואים במפורש שיש הבדלים, משום שיהושע הוא לא ספר כיבושים מפורט, הוא ספר גדול שמספר לנו איך התנחלנו בארץ אבותינו. ספר שופטים כבר יותר מפרט לנו, כי כבר יש פה סיפורים יותר ברזולוציה. וזה באמת מה שאדם זרטל מוצא באזור, הוא מוצא פה גלי התיישבות, התיישבות במדורג וכן הלאה והלאה, ולכן כשהוא סוקר כאן את השטח הוא מוצא כאן, באמת הוא נותן תמונה יישובית מפורטת מלאה שמסתדרת לנו בהמשך נראה גם עם המקרא וגם עם מקורות היסטוריים נוספים. אז כשאנחנו מדברים על עמק חפר, לפני שאנחנו מגיעים למקרא, את עמק חפר אנחנו מוצאים במקורות חוץ מקראיים, זאת אומרת במקומות שהיסטוריים נוספים שנרשמו הונצחו בדרך אחרת ולאו דווקא במקרא. אחד מהמקומות שבהם אנחנו מוצאים את האזור הזה של עמק חפר, אנחנו מוצאים במכתבים, מכתבי אל אמרנה במצרים, או המנוחפת חטפ המלך, אחד מארכיוני המלכים ששלטו במצרים באזור המאה ה-17 לפני הספירה. אנחנו רוצים, התקופה הזאת, כאן, המקום כאן, קנה, נמצא תחת שלטון מצרי, תחת חסות מצרית, אבל בצפון יש מעצמה נוספת, כן, מספוטמיה אשור, כל מיני מעצמות נוספות שלמעשה מתחרות במצרים על האזור, והאזור הזה כנראה יודע איזשהו תקופות של מרידות או חילופי צדדים, ומצרים שולטת על האזור הזה באמצעות נציגים, מלכים, מושלים מקומיים שיושבים כאן וגובים מיסים עבורם, מקבלים גם מהם שירותים כמו הגנה וכהנה וכהנה, ואנחנו מוצאים המון פעמים ארכיונים של מכתבים, חלופת מכתבים בין שליטים שנמצאים כאן לבין שליטי מצרים. אני אתייחס למה שקורה כאן. מתברר שיושב כאן, אנחנו רוצים פה למעשה כמה סוגי מכתבים. אחד ממלך שקוראים לו לוואו, מושל מקומי שקוראים לו לוואו או לוויו, שלפי מה שאנחנו לומדים מההיסטוריה, הוא מנהל פה איזשהו מסע כיבושים, או מסע לא כיבושים, מסע חסות, זאת אומרת הוא מנסה מלכים או שליטים נוספים שנמצאים תחתיו, שיהיו גם הם תחתיו, אבל עדיין לא מורד במצרים, אלא רק רוצה להכניע אותם. והתחום של המאבק שלו הוא מגיני, גיני, במקרה הזה גנים, ג'נין שבצפון, ועד גזר, כמעט הוא מצליח להכניע את גזר שנמצאת בדרום. אנחנו לא יודעים למושל לבאוש, מושל של מי הוא ומה הוא, אנחנו שומעים רק על מעלליו, אבל מדווקא ממקור אחר אנחנו לומדים מושל של איזה אזור הוא, משום שמלך אבדל חפה, מלך ירושלים, שולח מכתב למלך מצרים ומתלונן קשות על לוואו מלך שכם. כך הוא כותב, לוואו מלך שכם. והוא רוצה להוכיח למלך שלוואו הוא לא תמים כזה. זאת אומרת, זה לא שהוא רק רוצה כביכול ליצור פה איזשהו משמעת מקומית ולהפוך להיות מנהיג מקומי, אלא הוא חותר נגד מצרים, כי עובדה, הוא נתן את ארצו לבני האפירו. חפירו, אפירו. הוא אפילו אומר שבניו מסתובבים עם האפירו, והוא נתן את ארצו לאפירו. ויש הרבה שרוצים לזהות את האפירו עם אותם עברים, אבירו, אפירו, כן, עם אותם עברים שהגיעו לכאן עם בני יוסף, שמגיעים לכאן ויוצרים איזשהו קשר כלשהו עם בני שכם, בהמשך מסתכסכים איתם, אבל הם, יש להם קשר עם הארץ, עם אנשי הארץ, ותכף נדבר קצת, נאריך בנושא. ואנחנו לומדים לאחר מכן
ממכתבים של בני לבאו, של לבאו עצמו נרצח כנראה על ידי אנשי גנים, והילדים שלו מבקשים את הנקמה של אביהם, כאילו מאותם יושבי גנים או גינאי או העיר ג'נין. כאן אנחנו לומדים למעשה על קיומה של ארץ שכם, שמגיעה כנראה בתחום התפשטותה או בתחום השפעתה עד לעמק הזה, כאשר העמק הזה הוא גבולה הצפוני, וזה מה שנקרא ממקורות חוץ מקראים. מה אנחנו יודעים מהמקרא? אז מהמקרא למדנו בפרשות שבוע קודמות על הגעתו של יעקב לשכם. יעקב מגיע לשכם, הוא לא סתם מגיע לשכם, הוא קונה שם שטח, שטח אדמה. הוא למעשה הופך להיות חלק מיושבי הארץ. והיא כן את חלקת השדה, כן? הוא קונה ממזרח על פני העיר שכם, הוא קונה חלקת שדה. בעולם העתיק זה כבר הופך מנבד, מאיזשהו שבט נודד, לשבט שיש לו כבר נחלות. מה קורה אם באופן טבעי אנחנו יכולים ללמוד בלי שהמקרא מספר לנו שזה לא סתם קנייה של קרקע, זה אחזות. בני יעקב נאחזים כאן בקרקע ומתחילים לקנות את השפעתם על קרקעות שנמצאים כאן בארץ. ממקורות חוץ מקראיים אבל יהודיים, מדרשים, אנחנו לומדים במדרש ויסו ויחנו. מדרש ויסו ויחנו נותן לנו מדרש על ויהי חיטת האלוקים על הערים אשר סביבותם ולא דלקו אחריהם, זאת אומרת, מה? לא רדפו אחריהם. ולא רדפו אחריהם, סליחה. זאת אומרת, מדייקים מזה המדרש שבאותו רגע שיעקב מיד אחרי הסיפור של שכם ודינה ובני שכם, כל תושבי העיר שכם נרצחים, הוא עוזב מפחד וחשש את המקום, באותו זמן באמת אין התקוממות של שליטי הסביבה. אבל דווקא באותו רגע, לעומת זאת לאחר מכן, כאשר בני יעקב חוזרים למקום, מתפתחת מלחמה גדולה, ובני יעקב, יחד עם יעקב אביהם, מנהלים מלחמה בשטח גדול שבאותו מדרש מופיעים שמות מלכים ושמות מקומות, ומתברר ששמות המלכים הם כמו שמות המקומות, זאת אומרת מופיעים פה שמות של אתרים בארץ ישראל, אבל גם בשם של מלך וגם בשם של מקום. לכן, ככל... המדרש מספר שזה קרה אחרי דינה. המעניין הוא אבל שהיישובים שנזכרים שם הם נשיאויים שמהווים תמונה ריאלית של היישוב בתקופת בית שני. זאת אומרת, המדרש נכתב בתקופת בית שני, הוא נושא מסורת, המסורת לא מכירה אולי את שמות היישובים הקדומים, אז היא מזהה אותם בשמות יישובים נכונים שקיימים באותה תקופה, אבל היא נושאת איזשהו מסורת של מסע כיבוש כאן של בני יעקב. איך אנחנו אבל רואים את ההתפשטות הזאת שלה בלי לקרוא את המדרש? אז אנחנו רואים שני דברים מאוד יפים. אחד, בני יוסף הולכים לראות את צונם בשכם. אז נכון, מדובר בשנת בצורת, ואנחנו נדבר על זה כשנהיה בטל, ובשנת בצורת מגיעים עד לכאן יחד עם כל השבטים, אבל הם ממש מסוגלים לראות את צונם בשכם. אבל בשכם יש עדיין מתח, זוכים מהם בני יעקב, ולכן הם מצפינים הלאה לדותן, דותנה. הם הולכים עד קצה הגבול ההשפעה של הנחלה שלהם. יכול להיות שזה שהוא יחסי תן כך ותן. נשתמש במים שלכם, ניתן לכם צון, נשתמש באדמות שלכם, ניתן לכם חלב, וכן הלאה והלאה, כמו שהיה ידוע בעולם העתיק. אבל הם מתחילים להתפשט כאן, ומתחילים להיות פה ממש בני הארץ. ולכן, כאשר בני ישראל חוזרים ממצרים, אנחנו שומעים על כיבוש המלכים, תכף נקרא אותם, גם מלך חפר מופיע, שכם לא נכבשת, לא רשום מלך שכם, אבל מיד אחרי זה מקיימים מעמד הפרחה והכללה בשכם, משום ששכם לא צריכה להיכבש, שכם היא חלק מנחלת בני ישראל, תכף ניגע בזה עם הוכחות אפילו יותר מחזקות. אז אנחנו רואים באמת שבני ישראל מגיעים ונוחלים ומתפשטים ומגיעים לכאן באזור, באזור של שכם וצפונה, שכם טיפה ודרומה. ואכן כאשר בני ישראל חוזרים אגב לארץ ישראל אחר גלות מצרים ומתחיל התיישבות של יהושע, שבטים וכולו וכולו, אנחנו יודעים ששכם היא גבול התפשטות צפוני ובית אל גבול התפשטות דרומי של בני של השבטים, כאשר יהודה כמובן היא שבט יהודה שנוחל בצפון. אני אקרא לכם באמת בסיפור של המלכים ונראה איך זה מתבטא גם בכיבוש יהושע. אז כשמגיעים לכיבושי יהושע, בעולם העתיק רצית לכבוש אזור, לא היית צריך לכבוש את כל כפרי הבת שלו. אתם יודעים, בעולם העתיק ואפילו עד היום, גם בכפרים מה שנקרא יש מחוז, כן, מחוז או פלך וכדומה, יש את העיר הראשית וכפרי הבת הנסמכים לו.
כאשר רצית לקבוש אזור, כבשת את עיר הבירה או את עיר המחוז, וממילא כל הערי הסביבה ידעו שהאזור הזה כבוש. אגב, עד למעשה 67, כבשנו את ג'נין, כבשנו את הפתחה של עמק דותן, כבשנו את שכם, למעשה את כל סביבותיה. אז אנחנו קוראים פה על מלך, על המלכים. יש בהתחלה את הפירוט של מלך חי מצד בית-אל, ירושלים, חברון וכולו, ואנחנו מגיעים לאזור הזה. אז ככה, מלך בית-אל, הגבול הדרומי, משם ממשיכים צפון המלך תפוח, מזוהה בית-אל אבוזרת, ואז מגיעים מלך חפר, אחד. חפר, כן? אז פה, תל שאנחנו יושבים עליו. מלך אפק, אחד. מלך לשרון, מלך מדון, ואז אנחנו מוצאים פה עוד מקומות בסביבה שכל אחד בהם הוא עיר חשובה בפני עצמה. מלך תענך אחד, היינו בתל תענך לפני כחודש חודשיים וראינו את החשיבות, מלך תענך, מלך מגידו, מלך יוקנעם, מלך דור, מלך תיר, כן, וכו' וכו', מלך תרצה, כן? אלה הם למעשה ערים ראשיות שהכיבוש שלהם מזהה את הכיבוש של כל האזור. מה אנחנו יודעים כאן על התל? התל כאן נזכר בתקר החירום, לאחר מכן על ידי זרטן. מוצאים כאן עיר ענקית, 120 דונם, כאשר היא מחולקת לשני חלקים, עיר תחתונה ועיר עליונה, אקרופוליס. העיר התחתונה מוקפת בחומה מתקופה הכנענית, חומה בערך בגובה של 7 מטרים. העיר העליונה מוקפת בחומה נוספת מתקופת הברזל, זאת אומרת תקופת המלוכה. עיר בהחלט חשובה, 120 דונם, רק להשוות, דותן, שאליה נגיע בהמשך, גם היא עיר באותה תקופה, פחות או יותר מאותו תקופות, שם העיר היא 60 דונם, שם העיר מוקפת בחומה אך ורק מתקופת הברזל. כאן אנחנו מדברים על עיר כבר מתקופה הכנענית, שני ערים אגב הם מתקופה הכנענית. בואו נדבר כרגע על התל כאן. ראשית, התל כאן בתקופה הכלכוליתית, תקופת האבן, בהמשך תקופת הברונזה לכל תקופותיה, התקופה הכנענית, בהמשך אנחנו רואים פה יישוב גדול בברזל 1, ברזל 2, ברזל 3, אנחנו רואים ירידה גדולה ביישוב כאן, הגליות אשור, חורבן למעשה ממלכת ישראל, אנחנו רואים התאוששות מדהימה של התל כאן בתקופה הפרסית. אגב, מה שאני מדבר עליו, הוא מאפיין פה את כל היישובים באזור קר, שכם, עמק שכם, אזור שכם ועמק דותן. שכם, אני מדבר איתכם עם הגבול הצפוני כאן בעמק דותן, וגבול דרומי מעבר לזה באזור תפוח. אנחנו מזהים את הממצא הנתון הבולט הבא, וזה מהסקרים של זרטל. אנחנו רואים שבתקופת הברזל יש כאן חדירה של עם חדש לאזור. יש פה בבת אחת מוקמים פה המון יישובים, הקרמיקה משתנה כאן, מאפיינים נוספים משתנים, אנחנו רואים חדירה של עם חדש או אזור או אוכלוסייה חדשה לארץ הזאת שמקימה יישובים, יש לה תרבות משלה, ואנחנו יודעים היום לייחס את זה כמובן להתנחלות בני ישראל. כמה זה לפני הספירה? אנחנו מדברים על התקופה, תקופת המלוכה, סליחה, תקופת ההתנחלות, כן? 1200 בערך 1100 לפני הספירה. היישובים כאן מתקיימים לאורך התקופה הישראלית, מה שנקרא תקופת הברזל. בתקופה האשורית אנחנו רואים ירידה, חורבן של חלק מהערים, ירידה ביישובים, אנחנו יודעים להסביר את זה על פי המקרא עם הגליות אשור. אבל מעניין כאן באזור, שדווקא פה באזור של שכם וצפונה, כאן בעמק דותן, יש קפיצה ענקית ביישובים בתקופה הפרסית. למעשה הם מוכפלים. אם ניקח את התקופה של תקופת הברזל 3, שיש ירידה גדולה ביישובים, בתקופה הפרסית למעשה היישובים פה מכפילים את עצמם. רוב היישובים, 80% מהטילים המבוצרים שנמצאים כאן בסביבה מתקופת הברזל, מיושבים שנית, כולל כאן בחפר, מיושבים שנית בתקופה הפרסית. איכן אנחנו מוצאים עד ויכולים להסביר את זה מן המקורות שלנו? אז לפני שבועיים מי שהיה איתי בנרבטה, בטיול של המתים לטיולים, אני אחזור כרגע להסבר שוב. מגילת תענית, מסכת תענית, אחד המסכות, המסכתות החשובות, משום שהיא נחשבת כמסכת העתיקה ביותר במסורת הפרושית שמוחזקת בידי חז"ל מתקופת בית שני, מספרת על מסורות עתיקות. למעשה המגילה היא מגילה קצרה, היא מדברת על ימים שבהם לא מתענים, או הפוך, מתענים בגלל אירועים כאלו ואחרים שאירעו בהיסטוריה של עם ישראל. אנחנו נתייחס לאירוע שמדבר על ה-25 לחודש חשוון. ביום 25 לחודש שבט,
לחודש חשוון, יום שומרון שורה, זאת אומרת יום שמדבר על איזשהו חג שקשור לשומרון וכולו, וסותמת מגילת התענית את ההמשך. האסכוליון, התרגום של מסכת תענית, מוסיף לנו את ההסבר מה קרה ביום הזה, מה הכוונה. אז הוא מספר, משום שכאשר באו ישראל מהגלות, זאת אומרת חזרו מגלות בבל, רצו לשבת באזור, כן, לאזור שומרון, ולא נתנו, כאילו במקליט של קוטים, ולא נתנו להם הקוטים. זאת אומרת, יש פה ארץ שומרונית, השומרונים לא נותנים ליהודים לחזור חזרה, לישראלים לחזור חזרה ולהתיישב כאן, והיהודים, למה אנחנו חוגגים? כי היהודים מצליחים. מה הם עושים? מיישבים את שומרון, ונסמכו להם עיירות הרבה, ונקראו, כאילו קוראים להם ערי נא ברכתא. אנחנו לומדים מכאן כמה דברים. קודם כל, שהיהודים שחוזרים מגלות בבל מצליחים לחזור ולהתיישב בשומרון, עיר הבירה, למרות שזו ארץ שומרונים. ואנחנו יודעים מהמקרא שיש מתיחות בין השומרונים והיהודים בזמן חזרת עם ישראל לארצו, סביב הנושא של בניית בית המקדש. ועם כל זה, למרות שהמקרא מחדד לנו את המתח שיש בין שומרונים לבין היהודים בנושא של בניית בית המקדש, בשוליים אנחנו מבינים שיש גם שיתוף פעולה מאוד גדול, כי אנחנו רואים נישואים של בנות משפחות הכהונה עם השומרונים. אז זאת אומרת שיש פה איזושהי ריאקציה, יש פה איזושהי אינטגרציה. והכן באמת למה יש אינטגרציה? המסורת הזאת מסבירה לנו בדיוק מדוע. משום שחלק משיבת העם מבבל לארצו הייתה לא רק לירושלים שאותה ועליה אנחנו שומעים בעזרה ונחמיה, ומובן לנו למה, כי הכל סביב נושא סיבוב בית המקדש, סיפור בית המקדש. המתברר שיהודים חוזרים לעוד מקומות, הם חוזרים גם לשומרון, מיישבים אותה, ונסמכו לה עיירות הרבה. איפה העיירות האלה נמצאים? האם לכיוון מזרח, לכיוון מערב, לכיוון דרום? כנראה לכיוון צפון, משום שקוראים להם הרי נברכתא. נברכתא, מארמית הכוונה נרבתא, ארובות, ארובות המקראית. ארובות הייתה עיר חשובה בנציבות השלישית של שלמה, כן, בן חסד בארובות, מזוהית בתל אל חמם, ונתתי לפני שלושה שבועות את ההסבר המלא למה היא מזוהית שם, לכן תסמכו עליי, כנראה רוב באזור הזה היא בוודאי. העמק הזה אז נקרא ארץ ארובות ולא ארץ חפר, ולכן העיירות האלה חוזרים להתיישב בהם יהודים. ואכן, כשאנחנו היום, אדם זרטל סוקר את האזור, הוא רואה את זה ממש ומוצא את זה בשטח, דחייה והתאוששות של הערים שנמצאים כאן סביב, ממש מכפילים את עצמם. הערים הללו ממשיכים להתקיים עד התקופה בהמשך תקופה הרומית, הרודיאנית, מגיעים עד ההלניסטית. בהלניסטית אנחנו יודעים על המרד הגדול. במרד הזה מתחיל גם הסיפור של יהודי קיסריה, שאיזשהו סכסוך חיכוך עם הנוכרים שם, הם עוזבים את העיר, עולים לכיוון נרבתא, נברכתא, עם הספרי תורה שלהם. השלטון הרומי רואה בזה מרד, ובהמשך כאשר מגיע הליגיון לעזרת הנציב הרומי כאן לעזור לו בדיכוי המרד, הוא מחריב את קיסריה, עולה להחריב כאן את האזור, כמו שמספר לנו יוסף בן מתתיהו, שולח את גדוד הפרשים כדי שלמעשה גם יסיים את המרד באזור הזה. ומספר לנו יוסף בן מתתיהו שכל הערים באזור עברו חורבן. החורבן הזה אכן עולה מהממצא הארכיאולוגי, זאת אומרת בתקופה ההלניסטית אנחנו רואים פה חורבן גדול של חלק גדול מהיישובים, וחלקם למעשה חדלים מלהתקיים, חלקם מתקיימים כאיזשהו יישוב מקומי וכולו וכולו. תכף נגיע מה קורה בעידן החדש. אז מה אנחנו לומדים מכאן? האזור הזה מלא ביישובים יהודים, ישראלים, ששווים ומתחדשים בתקופה הפרסית, חלקם על ידי שומרונים, חלקם על ידי יהודים. בפחמה, שנמצאת בצד הדרומי של העמק, אנחנו מצאנו משקוף, לא אנחנו, זאת אומרת, נמצא משקוף בית הכנסת, מנורות, לא ברור אם יהודי או שומרוני. כך או כך הדבר מלמד על התפוצה של היהודים והישראלים כאן בסביבה. סליחה? אוקיי, אז ככה, ככל הנראה עדיין האזור הזה היה נתון לשליטה שומרונית יותר מאשר יהודית, למרות שיהודים ישבו כאן. מבחינת יהודים, החבל ארץ שנקרא נברכתא או נברתא היה יהודי,
וזה אנחנו לומדים גם מסיפורי סוף בן מתתיהו וסיפורי החורבן, כאשר באזור יש גם השפעה שומרונית, ולכן האזור נקרא מטלית של חוטים. ככל שחולף הזמן, במיוחד לאחר חורבן הבית, גם זה התחיל עוד כמובן גם בתקופת הבית, בין יהודים לבין שומרונים יש מתח גדול, וככל שהוא עולה הם הופכים להיות למעשה עד כדי כמעט אויבים. אבל עדיין יש יחסי שיתוף פעולה, אפילו אם נמרים בראשית הנצרות, כאשר בסיפורי ישו הוא עובר כאן, הוא מגיע ופוגש אישה שומרונית ליד הבאר באזור אסכר, סוכר, שבאזור שכם. אבל זה כבר נושא באמת להרצאה אחרת. אז אם אנחנו מסתכלים על העמק הזה, השם האמיתי של העמק הזה צריך להיות עמק חפר. חפר יהיה עיר הראשית כאן, יהיה עיר הגדולה כאן, והעמק הזה צריך להיקרא עמק חפר. אבל מה לעשות שהשם עמק חפר נתפס בראשי בקום המדינה בעמק חפר למטה, וממשיכים לקרוא לו בטעות עמק חפר. אז זה המקום והזמן שאנחנו ובני משפחתנו וכל מי שנדבר איתו בהמשך נדבר על המקום הזה, נגיד עמק חפר. אפשר להוסיף דותן, כי יש פה גם סיפור על דותן המקראית, ועליה נדבר כאשר נגיע לדותן. וממש אנחנו כבר נמצאים ממש על צריכים לצאת, אז אני רק אזכיר דבר נוסף. ספר יהודית, ספר שהוא מה שנקרא מהספרים החיצוניים, אבל היה מוכר לחז"ל, מעניין לדבר עליו ממש ערב חנוכה, משום שיש בו כאלה שרואים בסיפור של יהודית את האנטיתזה לסיפור מגילת אסתר, ששם לא מוזכר הקדוש ברוך הוא, שם יש סיפור על אסתר שלמעשה נבעלת למלך, ועוד ועוד ועוד. כאן יש סיפור מאוד מעניין, אני סיפור המעשה בערך כאילו במגילה, ככה המגילה למעשה מספרת בתקציר. בשנת ה-12 לנבוכדנצר מלך אשור יוצא למלחמה נגד הרפחשד, כן, מלך מדי. המלכי המערב פה באזור מסרבים לבוא לעזרתו, והמלך למעשה נשבע להרוס אותם, ואכן כאשר הוא מנצח אז מסע נקמה בשנה ה-18 למלכותו יוצא. הוא שולח את המפקד, שר הצבא שלו שנקרא אולופרנס, כן, אולופרנס, למה? הוא שולח אותו לכאן. למעשה המלך מנחה, הוא פוקד עליו להכניע את כולם. מי שנכנע נותן מים, וכאילו נותן מים ואדמה לפי המנהג הכניעה הפרסי, נשאר בחיים ויקבלו חנינה, ומי שלא נכנע לערוף את ראשו. כאשר הוא מגיע לכאן, למעשה מגיע לכאן צבא גדול, 120 אלף חיילים ו-12 אלף קשתים רכובים. הם יוצאים מנינווה דרך קיליקיליה, לא משנה, מגיעים לכאן, חוצים את סוריה, מגיעים כאילו חוצים, חונים בין גבע לבית שען. גבע, כן, הכפר ג'אבה, בית שען, זאת אומרת כל האזור הזה, עמק חפר, יושבים בו הצבא של אוליפרנס, ועושים פה איזשהו מצור על הרי הסביבה. לפני זה מתייעץ המלך עם המנהיגים המקומיים, אומרים לו תשמע, מדובר בעם חזק וכולו וכולו. בינתיים ביהודה, כהן הגדול אשר ליהודה, הוא מודאג מהסיפור של פלישת מלכות ממלכה כזאת לארץ ישראל, מפחד שהם יגיעו ליהודה, ולכן הוא שולח שליחים אל סדרת יישובים ישראלים בשומרון. ביישובים האלה אנחנו מוצאים את בתוליה ובית חומותיים. הוא מצווה עליהם לתפוס את המעלות שבין הערים, כן, שדרכם היה מבוא ליהודה, כדי למנוע מהצבא של אולופרנס לעבור. אולופרנס מתייעץ עם שרי חבל הים, כאילו כנראה מועצת השרים שלו, שמסבירים לו את מה הטבע של עם ישראל, ואז הוא חונה, ככה מסופר בספר, בעמק דותיים, והוא שם מצור על העיר שנקראת בתוליה, ומונע שם מהאנשים של בתוליה להגיע למקורות המים של היישוב. למעשה הוא רוצה לגרום להם להישבר בגלל הצמה. בני העיר כמעט נשברים, אבל אז יהודית, אישה יפה תואר, כן, ועשירה, בת בתוליה, שבעלה נפטר, היא אלמנה ונקבר ליד דותן, ככה כתוב בספר, היא מחליטה להציל את העיר, את היהודים. היא מפתה את אוליפרנס, יורדת אליו אל המחנה שלו, מצליחה לפתות אותו והורגת אותו, נושאת את הראש שלו, מניחה אותו על ראש החומות של העיר בתוליה, והצבא רואה את הראש של המצביע שלהם, המורל שלו יורד ומשיגה ניצחון.
הסיפור שבר הרבה קולמוסים. איפה מדובר? מה מדובר? כי הרי היסטורית יש לנו בעיה, לא קשור בכלל, לא השמות של המלכים, לא האזורים, ולא ניכנס לזה, באמת מחקר גדול, אבל בכל אופן מחקר נעשה משום שמופיעים פה שמות שידועים ומוכרים לנו. ולכן המון קולמוסים נשברו, לא נפתח על זה דיון רחב, אבל נחשוב, אנחנו נסביר מה מוצא כאן הפרופסור אדם זרטל. אדם זרטל אוחז כאותה אסכולה שטוענת שאומנם מדובר במגילה שיש בה המון רמיזות והמון, המטרה שנועדה לספר את המגילה היא לא לספר לנו סיפור שבאמת קרה, אלא כמו שאומרים, או אנטיתזה לסיפור מגילת אסתר או כל מיני דברים אחרים, אבל היא מבוססת, מי שכתב אותה, על תמונה יישובית נכונה ועל עיר נכונה ועל עיר אמיתית. אנחנו מדברים על בתוליה ובית חומותיים. אנחנו, הוא מצליח למצוא את הריאליזציה של המגילה הזאת פשוט מהתיאור הגיאוגרפי. הוא מוצא את התיאור הגיאוגרפי כאן בעמק דותן. הוא מזהה את בתוליה ואיזשהו גבעה שנמצאת דרום על הכפר בית קד שאליו נגיע, עוד מעט כפר קוד, סליחה, שאליו נגיע, לידה את בית חומותיים, את הבאר באזור בארות חסן שאליהם נגיע וכל העמק, את המעבר הגדול ליהודה בוודי חסן. מה? בערים, כן, בערים שם יש חומות. בית חומותיים וגם בתוליה הם ערים מבוצרות, כן, מהתקופה הפרסית. והוא מזהה שאכן כאן יש באמת תחייה של יישובים באזור בתקופה הפרסית, ולכן הסיפור אומנם נכתב אולי לאחר מכן, אבל הוא מדבר על איזשהו ריאליציה של יישובים מהתקופה הפרסית. והיישובים האלה שמוזכרים כאן, מוזכרים ומזוהים עד היום, למשל אבל עם או יבל עם, תל בלעמה שנמצא בפתחה של ג'נין, גנים או גיני שנזכרת כאן, ג'נין, כן? דותן, דותיים, אנחנו מדברים על עמק דותן, וכן הלאה והלאה. אז הנה לנו עוד מגילה שמספרת לנו את הסיפור של ההיסטוריה, כמה האזור הזה היה מלא ביהודים, ישראלים באותה תקופה. מכאן אנחנו, איחור של 10 דקות, נרד בצורה, נגלוש אחריי לכיוון המטעים, לכיוון ביר חסן, נעשה את זה בזהירות, כולם פשוט לעלות על הציוד. לא גדולה במיוחד בכלל, למעשה לא מופיע במפות, בסקר של זרטל כשהוא מנסה לברר עם אנשי המקום תשב, הוא היה מאוד יודע איך לעשות את זה, הם קוראים לזה פשוט הטל, טל כי זה משהו עתיק, לא יודעים מה, חורבה כזאת וזהו, טל. מה יש כאן? סוקר כאן אדם זרטל ומוצא כאן יישוב ישראלי מלא, זאת אומרת חד תקופתי, ברזל א', ברזל ב', זאת אומרת רק תקופת בית ראשון, תקופת ההתנחלות ותקופת המלכים, כן? לאחר מכן המקום ננטש, נעזב ולא נושב עוד. האתר הזה שהוא אתר ישראלי, כמו שאמרנו, חד תקופתי, אתר ברזל א' וברזל ב', הוא המשך של האתר שנמצא ממש למרגלתנו בבארות, מקור המים של האזור. שם יש אתר חרסים גדול שנקרא אל מנשיה, כך הוא מופיע במפה. שם אנחנו מוצאים כמות גדולה של חרסים. שם מדובר באתר כנעני, ואחרי הכנעני אין יותר כלום. זאת אומרת, יש שם כנעני, ופה יש פה ישראלי. אנחנו מבינים שהאתר באיזשהו שלב כלשהו עלה מהעמק, מהמערות, מבקור המים, ועלה לכאן והפך להיות משהו ממוסד. מהו המקום הזה? על זה אנחנו נדבר כשנגיע למטה לבורת, ונדבר על בור עקד הרועים. מה שאנחנו רואים כאן למעשה, הכפר נקרא כפר קודו. הרכס מעליו שם מזוהה את העיר בתוליה, כן? חיר בתל חרייק מופיעה במפע בסקר של זרטל. ואם אתם רואים, יש בין הוואדי כזה, אתם רואים דרך שתכף נעבור אותה, היא נכנסת בין הוואדי, זה נקרא מעבר ואדי חסן, יש בו הרבה נביעות של מים. זו הייתה דרך עתיקה ששימשה ככניסה לוואדי מכיוון עמק ישראל. למעשה מעמק ישראל יכלת להיכנס לוואדי בשני דרכים. דרך אחת מפותלת אבל פחות תלולה, היא דרך ואדי חסן. דרך אחרת הייתה יותר תלולה טיפה אבל פחות מפותלת, וזה מעבר שמכאן למעשה יוצא לכיוון ג'נין. גנים מופיע תכף בסיפור כמעלה גור, מעלה גור אשר אצל יבל עם. איך קוראים לתל הזה מהר? סליחה? איך קוראים לתל מהר? יש לנו כמה, יש לנו חורייק מזוהה למעשה כבתוליים, כבתוליה, יש לנו עוד תל שנמצא מדרום לימון, לכפר ימון, שאותה מזהה זרטל כבית חומותיים. באמת מדובר בתל ענק, מבוצר, עם אקרופוליס, זאת אומרת עיר חשובה כאן באזור.
שהוא מזהה אותה כבית חומותיים. אני ממליץ לכולם לקרוא את המאמר של אדם זרטל, שאפשר לחפש אותו באינטרנט, הוא מופיע במלואו, שנקרא ריאליזציה של ספר יהודית, והוא יבין הרבה יותר טוב על האזור הזה. באמת כדאי מאוד לקרוא, מומלץ לקרוא, מומלץ גם לקרוא את הסקר כמובן של זרטל, שעורך במקום בקר שכם ופרק הצעות הזיהוי. אז אנחנו נרד, סליחה? תצפית, אז אוקיי. אז אמרנו, הכפר כפר קוד, למעלה שייח שיבל, סליחה, קבר שייח, מאחוריו שייח שיבל. אתם תראו את זה במפה בעמוד ענן, גם סימנתי שתאמרו ממש במפה מה יש שם בכל מקום. עשיתי שם סקר יחד עם איזשהו ביקור, סליחה, יחד עם ז'אבו ארליך לפני כ-3 שנים אני חושב, גם בתוך הכפר, בכפר קוד עצמו וגם בטיפה מסביבו, כולל בביר חסן, וככה למעשה הגענו למאמר שלנו, מאמרו המצוין של ז'אבו ארליך ואנוכי במעווה, קובץ מעווה R4 על הזיהוי של בית הרועים, שתכף נדבר עליו, בית עקד הרועים ובור בית עקד. אז אנחנו נמצאים על תל שאותו אני מזהה, וז'אבו ארליך מזהים כבית עקד הרועים, בית עקד הרועים, ולמטה אנחנו נראה תכף לבור בית עקד, שם נקרא את הסיפור, מה קרה בבור עקד הרועים ומה הוא בית עקד, ונבין למה אני חושב שכאן בית עקד ולמה למטה זה בור עקד הרועים. מה אנחנו רואים הלאה? אנחנו רואים את המוצא לכיוון עמק ישראל, אנחנו רואים את פעתי קצת הכפר, אולי קבטיה, אנחנו רואים כאן את הרכס של הגלבוע, אנחנו רואים באזור הזה, שם אתם רואים את הר בזק, רס רמלי וכל סביבתו. האמת היא שקצת לרחוק יש טיפ-טיפה כזה אובך, ולמעשה אנחנו נמצאים על פתחו הצפון מזרחי של עמק דותן. עכשיו שימו לב, הדרך הזאת שנסענו, שעליה הלכנו בהתחלה ואנחנו רואים אותה לכל האורך, נכון? היא על בסיס דרך עתיקה. הדרך הזאת היא פשוט חצתה את העמק לאורך השול הצפוני כדי לא לפגוע בקרקעות בעמק. אנחנו נמצאים כרגע על המורדות של הרכסים הצפוניים, והדרך עוברת למרגנותינו, דרך הישרה, והיא מגיעה יש עד לצומת. תכף אנחנו נראה את הצומת, מה של מרגנותינו. בצומת הזאת הכביש ממשיך ישר, תרסה שעמדה 3,002. הדרך ממשיכה ישר לכיוון ג'נין, מעלה גור אשר אצל יבלה, או תופסת סעיף, כן? צפונה, דרך מעבר ודי חסן, גם הוא לכיוון עמק ישראל. שני הדרכים מובילים לעמק ישראל, אחת ישר ואחת בסעיף נוסף, פיצול שמאלה. תזכרו אותה עכשיו, למה? כי תכף תראו כמה זה יהיה חשוב לנו, גם לסיפור בית עקד וגם לסיפור הרועים של, אורחות הישמעאלים וכולו שבאו לבור דותן, בור יוסף. אז אנחנו נרד לכיוון בזהירות, כי נראה שיש פה טרסות שקצת מתגלגלות. נרד לכיוון הבור באר, ושם נספר את סיפור באר בית עקד הרועים. טוב רבותיי, אירוע יפהפה בתנ"ך, הגיעה מלכות בית אחאב, זמנה להיעלם, נכון? וילך הנער הנביא רמות גלעד, ויבוא, בקיצר, הוא מגיע אליך אל שר הצבא של המלך, כן, ואומר לו, ויצוק שמן על ראשו, הוא מושך אותו למלכות, ויאמר לו, כה אמר השם ישראל, משבטיך למלך, והקית את בית אחאב. ואז הוא ממשיך, ונתתי בית אחאב כבית ירבעם בן נבט, כבית באשה, ואת איזבל יאכלו הכלבים בחלק ישראל, ואין קובר, ויפתח הדלת וינוס. הוא עושה פה מעשה של מרידה במלכות, אז הוא מהר עושה את השליחות שלו ובורח, כן, וינוס, אין לו אומץ לעמוד מול ההשלכות שלו. הוא הרגע משך את שר הביטחון של המלך להיות מלך. שר הביטחון יכול לקבל את זה ברוח טובה, אבל גם יכול לקבל את זה באוסף של קישוט נוסף של מפוחלץ בסלון שלו. לכן הוא בורח. יהוא בן נמשי, יפה. ויהוא יצא אל עבדי אדוניו ויאמר לו השלום וכולו וכולו. בקיצור, מקבלים את המלכות שלו, ואז מתחיל מסע יהוא. יהוא מגיע בזמן הזה, כן? אני רק רוצה להקדים לפני זה. אוקיי.
בשנת 12 שנה ליורם בן אחאב מלך ישראל, יש פה מלך ישראל, כן? מלך החזיהו בן יורם מלך יהודה. זאת אומרת, יש את החזיהו מלך יהודה ויורם מלך ישראל. יש ביניהם קשרי משפחה, אתם זוכרים עתליה, נכון? יש ביניהם קשרי משפחה, ובאותו זמן יהודה וישראל משתפים פעולה. הם אפילו קרובי משפחה. וילך את יורם בן אחאב למלחמה עם חזאל מלך ארם ברמות גלעד. אחד מהקרבות שיש עם הארמים, שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, בעוד מקרים לקרוא, מלך ישראל, מלך יהודה יוצא יחד עם מלך ישראל למלחמה, ממש שיתוף פעולה מדהים, יפהפה. ויקו ארמים את יורם, יורם מלך יהוד ישראל, כן, מלך ישראל יורם נפצע. וישב יורם המלך להתרפא ביזרעאל מן עמקים אשר יקו ארמים בלחמות חזאל. והחזיהו בן יורם מלך יהודה ירד לראות את יורם בן אחאב ביזרעאל כי חולהו. ביזרעאל יש למלכי ישראל ארמונות קיץ, ארמונות נופש, אוקיי? בגלל שהוא נפצע במלחמה, הוא נח, מתרפא, הוא לא יכול לבוא ללשכתו, כאילו הוא חולה המלך, המלך מתרפא. יורם, קרוב משפחתו, חזיה המלך יהודה, יורד לעשות ביקור חולים, מגיע לישראל. קראנו מקודם על זה שאלישע קורא לאחד הנערים שלו, הולך להמליך את יהוא וכולו, כן? יהוא מקבל שליחות להחריד את בית אחאב. מה הוא עושה? יוצא משומרון, עיר המלוכה, לכיוון ישראל, לכיוון אחאב. וירכב יהוא וילך ישראלה, כי יורם שוכב שם. והחזיה מלך יהודה ירד לראות את יורם. עוד פעם חוזר לנו המקרא ומדגיש לנו שני מלכים נמצאים שם, נכון? מלך ישראל ומלך יהודה. בקיצור, הצופה עומד על המגדל בישראל, כנראה שבישראל יש מגדל שמירה, כי המלך נמצא, ברגע שמלך נמצא כמו ראש ממשלה, נכון? מתגברים את ההבטחה, הבטחת אישי מציבה צופה, נכון? יש הבטחה. הצופה מסתכל, רואה את שר הביטחון מתקרב עם רכב השרד שלו לכיוון העיר. וייר את שפעת יהוא בבואו. מה זה שפעת יהוא? זה לא סתם שיהוא מגיע, הוא מגיע במרץ. זאת אומרת, הוא רואה את הפמליה שלו ככה עם איזושהי תכונה רצינית ומבין שזה לא ביקור רגיל של שר הביטחון, אבל עדיין זה שר הביטחון, נכון? ויומר, כאילו מעביר דיווח בקשר, שפעת אני רואה. זאת אומרת, אני רואה פה תכונה, חבר'ה, יש פה איזה משהו, תכונה. אני רואה את שר הביטחון מגיע עם איזשהו בלגן. ויומר יורם, קח רחב ושלח לקראתם. ויומר השלום, קח את אחד הרחבים עם קבת התורן שיצא כבר לפגוש את שר הביטחון, איך תדע מה קרה, שיראה, שלום, לא שלום. יוצא הקבת התורן, וילך רוכב הסוס לקראתו. ויומר, כה אמר המלך השלום, המלך מבקש לדעת, שלום, מה קרה? ויומר יהוא, מה לך ולשלום סובל אחריי? יעני, אחי, מרגע זה נחטפת. תצטרף לשיירה שלי, אל תוציא מילה, אל תדווח. לקח אותה מכשיר קשר. לא, אבל לדעתי זה... אוקיי, ורק את הצופה למור. בא המלאך אדם, ולא שם, הצופה, כן? הצופה, כך, הצופה, מסתכל במגדל, רואה את השליח מגיע ומצטרף לשיירה, הוא לא חוזר, אז הוא מעביר דיווח, רבותיי, הקבט לא חזר. וישלח רוכב סוס שני, ויבוא אליהם, ויאמר, כה אמר המלך, שלום. ויאמר, יהוא, מה לך? ולשלום. אחי, סע לשלום, בוא תעמוד באחוריי וסובל אחריי. ויגד הצופה לאמור, בעד אליהם ולא שב. והמנהג כמנהג יהוא בן נמשי, כי בשיגעון ינהג. הוא רואה את ההתנהגות של יהוא בן נמשי, שר הביטחון, מתנהג בשיגעון, בהתנהגות שהיא לא מקובלת, לא נראית לו. המלך מבין שיש פה איזושהי בעיה, ויאמר יורם, יורם פצוע אבל עדיין אומר, אסור, כאילו אומר, חבר'ה, תכינו את הרכב שלי, רכב השרד, ויעשה רכבו, ויצא יורם מלך ישראל, והחזיה מלך יהודה, איש ברכבו. כל מלך, עם הפמליה שלו, עם הבטחת האישים שלו, יוצאים לכיוון שר הביטחון, לכיוון יהוא בן נמשי. וימצאו בחלקת נבות הישראלי, כן? נבות הישראלי, יש גר בישראל, ליד הבית של נבות, ליד החלקה של נבות הישראלי שבישראל. ויהי כראות יהורם את יהוא, ויאמר השלום יהוא,
כאילו אומר לשר הביטחון שלום, ויאמר מה שלום, עד זנוני זבל עמך וכשפי הערבים. פה מבין, תופס ברגע אחד, מבין יורם שהוא כרגע מתבצע מרד ונפשו בכפו. מה הוא עושה? שימו לב, הוא מספיק להפוך את הכאילו, ויהפוך יורם ידיו וינס ויאמר לחזיה מרמה החזיה. הוא מספיק להזיר את החזיה, אוקיי? אבל זה לא עוזר לו. ויצ, ויהו מילה ידו בקשת, ויח את יורם בן זרועיו, ויצא החצי מליבו, ויקרא ברכבו, ויאמר אל בתקר שלישה, כאילו יהו אומר לשליש שלו, שא שליחהו בחלקת שדות נבו הישראלי, וכולו וכולו, מספר הנקמה, כן, של מה שקרה עם נבות הישראלי, מתגשמת. מה קורה עם החזיה? החזיה הספיק לקבל עזרה, נכון? והחזיה מלך יהודה ראה, וינוס דרך בית אגן וירדוף אחריו ויאמר וגם אותו עקו על המרכבה במעלה גור אשר אל תהיה ולם. הוא פוגע בו, פוצע אותו, וינס מגידו וימות שם. הוא נס לאחד מהערים המבוצרות, אבל הוא מת שם. וירכיבו אותו עבדיו ירושלמה ויקברו אותו בקבורתו עם אבותיו בעיר דוד. מכאן מתחיל קודם כל, לפני שנעבור לסיפור הבא, כן? מכאן מתחיל תיאור, כן? תיהור, בלשון טהור, של המלך המורד, יהור בן נמשי. למעשה הוא הורג את כל שושלת בית אחיו, ומסופר במקרא, תכף נגיע הלאה. עכשיו בוא ננסה לתאר לנו איפה זה קורה. ישראל, יהור בן נמשי מגיע משומרון, הדרך משומרון לישראל עוברת כאן, בעמק דותן. תסתכלו במפה, זה הדרך ההגיונית להגיע. והנה אנחנו מציינים פה משהו מאוד יפה. כשהחזיה שומע את הצעקה מרמה, זאת אומרת שים לב אמבוש מערב, הוא מסבב את המרכבה שלו, ועל אותו דרך שהוא נסע בו, מה הוא עושה? בורח אחורה, נכון? ואז מה, איך הוא בורח? זה נקרא כאן וינוס דרך בית הגן. דרך, כאילו לכביש שנקרא כביש בית הגן. לאיפה הוא מוביל לכביש הזה? ג'נין, גנים, בית הגן. על הדרך מה הוא עובר? לפני שהוא מספיק להגיע לבית הגן, לפני שהוא מספיק להגיע לגינים, כאילו לגנים ולישראל, בדרך כבר מצליח יהוא להקות בו. איפה זה קורה? במעלה גור אשר את יבלם. כשאנחנו יוצאים מכאן מהעמק, מתחילים את העלייה במיצר, ממש צר בין הערים, בצד שמאל חירבית בלעמה, העיר יבעלם הקדומה נושאת את שמה עד עצם היום הזה, חירבית בלעמה. עיר מבוצרת, 80 דונם, אקרופוליס, עיר עליונה, עיר תחתונה, מפעל מים מתקופת המלוכה הישראלית, עיר ישראלית טיפוסית, באמת מדהימה, יפהפייה, שווה ביקור, הייתי שמה, מדהימה. ממולה, מהצד השני, תל, גם כן חורבה, שנקראת חירבית או תל, אנג'אר, כן? אנג'אר, אנג'אר, גם יכול להיות שיבוש של גור, נכון? משבר את השם גור, אנג'אר, הגור, נכון? מעלה גם שרידים מאותה תקופה. בין גור לבין יבלם יש מעלה, מעלה גור אשר אצל יבלם. זה פה מתרחשים הדברים. מאיפה הגיעו אגב החזיה ויהורם? יכול להיות שהם גם הגיעו פה דרך ודי חסן. הם יצאו מישראל, עברו דרך ודי חסן, הגיעו לפה לצומת. כאן קרה סיפור המפגש עם יהורם, כאן בצומת איפה שעבור, אבל לא סביר. ככל הנראה זה קרה באזור של מעלה גור. למה? כי משם באמת רואים, אפשר עם מגדל מישראל לראות את הנסיעה של יהוא. אוקיי? מה קורה אחר כך? יהוא הורג את איזבל, נשאר ממנה רק ידיים וגולגולת, כן? נכון? מה קורה? שימו לב. אנחנו בול בזה. אוקיי, אחרי שהוא מסיים, ויחיו את כל הנשארים לבית אחיו בישראל. נסיים את המלאכה, וכל גדוליו ומיודעיו וכהניו עד בלתי עשיר לו שריד. זאת אומרת, הוא הורג את כל השושלת, כל בית המלוכה, כל החשובים, לא משאיר להם שריד. ויקם, ויבוא, וילך שומרון. הוא הולך שומרון חזרה. איפה הוא הולך הפעם? איזה דרך? אומר לנו רק מקרא.
וילך שומרון ובית עקד הרועים בדרך. ויהוא מצא את אחי החזיהו מלך יהודה. ויאמר מי אתם? ויאמרו אחי החזיהו אנחנו, ונרד לשלום בני המלך ובני הגבירה. המלך החזיהו נפצע, הולך בורח למגידו ונהרג שם. המשפחה המלכותית בירושלים מודאגת, המלך לא חזר, מה קורה? אולי גם הגיעו שמועות על איזה מרד, מה הם עושים? יוצאים מירושלים לכיוון ישראל, או לכיוון מגידו, לכיוון האזור של עמק ישראל, לחפש את המלך. על הדרך הם פוגשים את יהוא, הם עדיין לא יודעים מי הוא, הם אומרים לו. ויאמר, ונרד לשלום בני המלך ובני הגבירה. מה אומר להם? אל תשכחו, החזיהו הוא מחותן של אחיו, הוא שייך למשפחה, נכון? מה הוא אומר? ויאמר תפסום חיים, ויתפסום חיים, וישחטום אל בור בית עקד, 42 איש לא ישיר איש מהם. שתי מקומות אנחנו רוצים פה, בית עקד הרועים ובור בית עקד, או במילים אחרות, היישוב ומקור המים שלו, נכון? מה זה בור בית עקד הרועים? רש"י על המקום וגם התרגום אונקלוס, בית קנישתא דראייה, המקום שבו הרועים מתכנסים. בית עקד, אומר רש"י, ששם עוקדים את הצאן, כן? יש להם סוג של עקידה, מה שנקרא, קושרים להם את הרגליים כי נותנים להם לשתות או כל דבר אחר. בפשטות, יש יישוב, לידו מקור מים, לשם מביאים את הצאן, והרועים מתאגדים, נעקדים. הדגש פה הוא על האספה של הרועים, לא על הרועים עצמם, רועים יש בכל הסביבה, על ההתאגדות של הרועים. מה הזיהוי של בית עקד הרועים? גם כאן מתחלק להמון הצעות זיהוי, ניגע בעיקריות שלהם. יש כאלה שמזהים, מבינים כולם שזה אמור להיות כאן באזור של עמק דותן. כולם מבינים, כי זה הדרך שהולכת שומרונה. איפה? כפרי, זה אחד מהצהרות הזיהוי, כפרי כפר הרועים. מה הבעיה בכפרי, שנמצא קצת מערב על תל נרבטה שבו היינו לפני שבועיים? א', הוא רחוק קצת מהדרך הראשית. ב' הוא משמר את השם הרועים, אבל לא את ההתכנסות של הרועים, נכון? הצעת זיהוי נוספת, כפר קד, בית קד, סליחה, בית קד שנמצא ממזרח לג'נין, לג'נין. מה הבעיה בזיהוי שם? מבחינת שימור השם, בית קד, בית עקד, נכון? אבל הוא רחוק, לא הגיוני שיגיעו לבית עקד בשביל להגיע לשומרון. פה אנחנו מוצאים אבל משהו מאוד מעניין. אנחנו מוצאים סעיף של דרך שמגיע, אותו דרך שמקודם למדנו עליה, מעלה גור אשר אצל יבלם, שהולכת לכיוון שומרון. על הדרך אנחנו מוצאים מקבץ של שלושה בארות. אחת, שתיים, שתכף נגיע אליה. השלישית נמצאת בתוך המבנה פה מאחורינו, יש שם, אתם רואים, החלק התחתון, למעשה זה הבאר שהפכה, שם הפכו אותה לבריכה. אם תפתחו את המכסה אתם תראו שזה בריכת מים. בסדר? מקבץ בארות. הסקר הארכיאולוגי מגלה לנו שבתקופה הכנענית, במשך תקופה ארוכה, תקופת הברונזה התיכונה והתקופה הברונזה המאוחרת, אנחנו מוצאים כאן עשרות חרסים. מה זה אומר לנו? מגיעים פה עם כלים למים. יש פה מקום שרועים, המון רועים מגיעים אליו כל הזמן סביב בור מים ומשקים את הצאן. מה קורה ליישוב, למקום שמתחנת דרכים שכל הזמן עוצרים שם? במשך הזמן זה הופך להיות יישוב. ניקח את זה כמו איזשהו מפגש כזה, מפגש אבוטבול על הדרך לדימונה. בהתחלה זה איזה צריף ששותים בו תה, קפה ואולי גם סחלב. בהמשך מוסיפים לידו עוד איזשהו חנות למכור בגדים. בהמשך גם כן איזשהו עוד איזשהו פנצ'ריה. לאחר מכן כבר צימר. וממפגש דרכים קטן אנחנו מגיעים כבר למרכז מסחרי. נכון? זה מה שקורה כאן. בתקופה הכנענית יש פה מקום שנודע פה בכל העמק כבית עקד הרועים. אם רועה רוצה להגיע לעמק דותן לפגוש רועים אחרים, לו, במפגש הקבוע, איפה שהמפגש של הרועים, יש פה המון המון בורות, אבל בור אחד קיבל את הפריבילגיה. בהמשך, פה ממש בגבעה, בזיתים איפה שהיינו מקודם, היישוב הופך להיות כבר יישוב בית עקד הרועים. לכאן שוחטים את אחי החזיה. למה? למה לא ציבור משימוש? שלושה בורות, מקסימום בור אחד, יש מים בבור השני או בשלישי, זה מלך, כן, הוא לא עושה את הקשבונות האלה לגמרי, אבל מצד שני הוא לא ממש מחריב, יש פה מספיק, כאילו בור, בור, בור,
הוא שוחט לבור כנראה הכי יבש, לא משנה מה. מסתדר לנו עם כמה דברים. ראשית, מסתדר לנו עם המקום, עם הציר. זאת אומרת, על הדרך מעמק ישראל, מישראל לכיוון שומרון, על הדרך ולא רחוק, כאילו רק יהיו מספיק לצאת מהעיר, נכון? שתיים, מקום שידוע כמקום התאגדות הרועים. אנחנו צריכים למצוא סימנים למקום שהמון רועים נמצאים. מוצאים כאן המון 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 כלי חרס לאורך תקופה מאוד ארוכה. בהמשך האזור הזה הופך, כאילו יש לו בור עקד, כולם מכירים את הבור, ובית עקד הרועים. זאת אומרת, בור הפך כבר להיות בית עקד הרועים, היישוב שאנחנו רואים. מבחינה ארכיאולוגית יש לנו פה את כל הממצאים. מבחינה גיאוגרפית הגיונית, יש לנו גם גיאוגרפיה גיונית. מה נשאר לנו? שימור שם. איך קוראים לכפר פה? כפר קוד. זה לא שם בערבית. קוד. כפר קוד, כפר עקד. משמר מסורת של אותו עקד הרועים שמסתובב פה, עקד קוד, נכון? ככה מסתדרים לנו שלושת התנאים החשובים לזיהוי אתר מקראי. היגיון גיאוגרפי, ממצאים ארכיאולוגיים, שימור שם. שלושת אלה מסתדרים לנו ואומרים לנו איפה נמצא בור בית עקד הרועים. אנחנו נמשיך לכיוון הבור הזה, רק נציץ עליו ונחצה את העמק לכיוון תל מנשה. מה? תל מנשה זה איפה זה?